תכירו את מיקי. הוא גר בדירת גן עם המשפחה שלו בשכונה שקטה. לאחרונה הוא שמע על כמה מקרי פריצה בשכונה, והשכנים קצת חוששים לביטחונם. מיקי החליט להגן על המשפחה שלו בעזרת מצלמות אבטחה, וכך הוא גם יוכל להיות שקט כשהוא יוצא לחופשה משפחתית. לאחר חיפוש באינטרנט וכמה פגישות, הבין מיקי שעלות המערכת, כולל ההתקנה, היא קצת יותר גבוהה מהתקציב המתוכנן. מיקי, לא צריך להמתין יותר, מהיום זה קל ופשוט להזמין מצלמות אבטחה, להתקין בעצמך וכך גם לחסוך בעלויות התקנה מיותרות. ב-alarm for אנו מספקים את מצלמות האבטחה המתקדמות ביותר, מענה טלפוני של צוות תמיכה מקצועי והתחברות מרחוק. כך חוסכים זמן המתנה ומאפשרים תמיכה באותו הרגע, מתי שנוח לך ובכל שעה שתבחר. www.alarmforall.co.il, האתר המקיף והמקצועי ביותר לביטחון ובטיחות.